שיפלו כל החומות ויצעקו בר... טובה, ואני סומכת על הסרט שאני הולכת אליו, העיר הזאת, אני סומכת על כל המשתתים שזה יהיה עכשיו ציינת. זה משוגע שזה קורה. אני כל זה כיף שעמית יגר הדבר הזה לקרות בכלל. שליטה במיקרופון השם. סרט על בלשים מאחרים. הם לא דתיים, זה לא צבא, זה די מדהים. לא, בלי שום דיס על צבא דתיים. ובדרך כלל, רוב הסרטים הם על צבא ודתיים. כל החוויה הזו של להיכנס לדבר הזה ולראות איך נקם לתחייה, פתאום מה שהיה הדמיון שלנו כל הזמן מתגשם, אז היו הרבה רגעים כאלה נורא כיף. כן. זה די מדהים שיש על בלשים שהם מדהים. איפה יש פה ראפרים? איפה יש פה ראפרים? ראפרים?